ביוני 2018 רזאן א-נג'אר נרצחה בידי הצבא בזמן שהיא ניסתה לסייע לפצועים על הגדר. הרצח של נזר היה אחד מתוך שרשרת ארוכה של אנשים בלתי חמושים שנורו כשהם ניסו לבצע איזשהו אקט סימבולי של חזרה לנחלת אבותיהם, אבל זה יותר נגע, ולו מפני שהיא באמת אישה וחובשת. היא עסקה בהצלת חיי אדם, היא בפירוש לא הייתה טרוריסטית כמו שניסו לצייר את כל השורה הזאת של האנשים שנורו. אז אני כאן כדי למחות וכדי לדרוש מאחיי ואחיותיי הישראלים האחרים שלא רוצים לחיות כאן במקום עם אחר על אדמה גנובה, שרוצים לחיות ביחד עם האנשים שחיים כאן, לפעולה. יש הפגנות בעזה, אנחנו צריכים להיות מפגינים מול עזה. צריך להיות שם ולהגיד לעזתים, אנחנו פה מפגינים איתכם כדי שאתם תחזרו הביתה, ולהגיד לחיילים, אל תרצחו אנשים, אל תרצחו מפגינים. אני חושבת שהייתי רוצה יותר להגיד דווקא לנשים ישראליות ולגברים ישראלים, שאנחנו חייבות להפסיק את זה, אנחנו חייבות להיות על הגדר, אנחנו חייבות לקרוא לממשלה שלנו להפסיק את הטירוף הזה, ואנחנו חייבות להביא, אנחנו, כי אין מישהו אחר שיביא את זה, פתרון שיחזיר את הפליטים לפה ושיעשה פה ארץ שהיא של כל תושבותיה וכל תושביה בשוויון לכולם.